בחזון שאני רואה בנגד עיניי, אנחנו נייצר מערכת שלמה, בעצם מין משושה של בריתות סביב ובתוך הים התיכון, בתוך המזרח התיכון. זה כולל את הודו, זה כולל מדינות ערביות, זה כולל גם את מדינות אפריקניות וגם מדינות בים התיכון, יוון, קפריסין, וגם מדינות באסיה שלא אפרט כרגע. אני אציג את זה בצורה מסודרת. הכוונה כאן הוא ליצור ציר של מדינות שרואות את המציאות ואת האתגרים ואת היעדים בעין אחת, מול הצירים הרדיקליים, גם הציר הרדיקלי השיעי, שאנחנו מקים בו, הקינו בו חזק מאוד, וגם מול הציר המתהווה, הציר הסוני הרדיקלי. המדינות האלה כולן שותפות לתפיסה אחרת. והשיתוף פעולה בינינו יכול להניב פירות גדולים מאוד, וגם כמובן להבטיח את חוסננו ועתידנו.